בוקר טוב לכם, אני שמחה שהצטרפתם אליי לתוכנית חדשה של יוצאים שבוע, התוכנית שמוקדשת כולה לתרבות, אומנות ופנאי. והיום נבקר ביחד בשני תיאטראות, נשמע קצת מוזיקה, נרקוד ריקודים ארץ ישראלים, וגם נבדוק מה חדש בעולם התערוכות מדרום הארץ ועד לצפונה. קדימה, מתחילים. נפתח את הבוקר שלנו, כמו שאני אוהבת, עם תיאטרון. אבל לא בדיוק תיאטרון שגרתי. שלום לעידן אבישר. שלום. איתך אנחנו תכף נשוחח על תיאטרון הפרינג'. ובוקר טוב לך, גיא לובר. בוקר טוב. מנהל תיאטרון ובית הספר למשחק אספקלריה. גיא, ספר לי מה זה התיאטרון שלכם. התיאטרון שלנו הוא תיאטרון יהודי. מה זה אומר תיאטרון יהודי? בהי כמובן. זה אומר שאנחנו יוצרים מתוך מקורות של היהדות. ההצגות שלנו מושפעות מהמקורות האלה, ואנחנו אפילו, יש לנו בית מדרש שבו אנחנו מנסים לתרגם תורה לתיאטרון. זה נחמד. בטח. אז מה אתם מעלים בימים אלה? אנחנו מעלים הצגה שנקראת קולות. זה עיבוד למחזמר של סיפור של יהוד למד פרץ, סיפור שנקרא מסירות נפש, והוא כדרכם של יהודים מדבר על תיקון. תיקון. מישהו מתחיל בנקודה מסוימת, וכל ההצגה הוא ויעבור תהליך קשה, וישתגע באמצע, כמובן יהודים, ובסוף הוא יתוקן, אל דאגה. כן, סוף טוב. בטח. אוקיי. ומה זה השם, אספקלריה? למה אספקלריה? אספקלריה, בוודאי. אספקלריה פירושה מילה מראה. כן. ובעצם זה מה שקורה, אמור לקרות לפחות לקהל שיושב בתיאטרון, ורואה תיאטרון איכותי וטוב, אז הוא אמור לראות את עצמו באיזשהו מקום על הבמה, וזה אמור לעשות לו מה שמראה עושה לנו. אנחנו רואים את עצמנו, אנחנו מתחילים להשתפר, לסדר את השיער, את הפנים, נכון? נכון. בדיוק. שעה עשיתי את זה לפני התוכנית, כן. אנחנו אבל לא נגלה. לא, אפשר. וזה מה שאמור לקרות לו, כמובן, מבחינה נפשית, קצת לסדר את השיער של הנפש, קצת לסדר כל מיני דברים, כי הוא ראה את עצמו על הבמה, ואהב או לא אהב את איך שהוא נראה. עכשיו, תגיד לי, למה תיאטרון יהודי? אתה מרגיש שבתיאטרון הרפרטוארי חסרה יהדות, חסרה דרך, או אומנות יהודית, תיאטרון יהודי? בהחלט, חסר, ולא תמיד מה שנעשה, נעשה מתוך איזשהו נאמנות, או אכפתיות, או היכרות אפילו. את יודעת, כולנו זוכרים את קוני למל. זה הדמות היהודית, האולטימטיבית של יהודי דתי. צולע, מגמגם, ואין לי בעיה עם זה שאנשים עושים גם את זה. מייק בורשטיין, אני חייבת להגיד, היה מדהים, מדהים, מדהים. אין פה מה לומר. אני רק מדבר על היוצרים שבעצם אמרו, אם כבר מציגים דתיים, אז מציגים אותם צולעים. ואנחנו מנסים לעשות מתוך כבוד, מתוך אכפתיות. אוקיי. כן. אוקיי, קבוצת השחקנים שלכם היא קבוצת שחקנים דתיים, אנשים דתיים? לא בהכרח. לא בהכרח. רוב השחקנים שלנו הם לא דתיים, הם אנשים מקצועיים, אבל שיש להם איזושהי נגיעה, כבוד. לכן לא דיברתי על דתי, דיברתי על יהודי. זאת אומרת, אם אתה אוהב ומכבד ואכפת לך, וזה חלק מהתרבות שלך. תראי, רוב התיאטראות בעולם יוצרים מתוך התרבות שלהם, אם זו תרבות צרפתית, אנגלית, או כל מה שלא יהיה. כן, אבל אנחנו פה, יהדות היא דת. זהו. זה בדיוק העניין, זה קצת מתערבב פה. זהו, זו אחת מהדרכים. אני מסכימה איתך שהתרבות שלנו במדינת ישראל, של היהודים, היא תרבות של יהדות, וחובה עלינו לזכור ולשמר את זה. זאת אומרת, זה מה שהביא אותנו לכאן. נכון. אבל אני חושבת שאולי, תתקן אותי, במקום של דתיות, וכשהאומנות נכנסת, אז יש משהו שהוא קצת נסגר, הוא קצת מפאת חוקים מסוימים, אז אני תמיד מרגישה כבולה. אז איך זה אצלכם? אז אנחנו קודם כל לא מדברים על דת, אנחנו מדברים על היהדות שהיא רעיון, שהיא אידאה, שהיא תפיסת עולם. ואנחנו, הדתיים, חיים אותה באופן של המצוות. עכשיו, גם זה, גם להביא את הדת לבמה. את אומרת מגבלות. לא, אני מנסה לשוחח איתך. כן, בוודאי. את אומרת מגבלות, אבל אני אומר, מגבלות זה כוח, זה נהדר. זה מי שכותב, אומרים לו, תכתוב מחזה. הוא לא יודע מה הוא עושה. אומרים לי, תכתוב מחזה על, שיהיה דווקא ל6 שחקנים, ותהיה שמה בחורה אחת, אז המגבלות נותנות לו לכתוב
טוב, לכתוב נכון, וכל ההמצאות הכי גדולות שאי פעם היו, כולל טלוויזיה, נולדו מתוך מגבלה, מרצון לראות, שאני לא יכול לראות, כי מישהו רחוק ממני. ואני רוצה אליי, הביתה. ומתוך המגבלה נוצרה. במקרה של אמנות אני פה לא יודעת. כי אני חושבת ש... תראה, בתור אחת שיש לך את הילדים שלה לבית ספר דמוקרטי, אני לא כל כך אוהבת מגבלות, אבל אני מבינה מה אתה אומר, ואני מאחלת לכם המון בהצלחה. ונגיד שרק התיאטרון שלכם נמצא בירושלים. נכון מאוד. אז... בפנינו לעונת חורף. אמן. תודה, חגי.